עכשיו? מה זה, למה כל הבחורים בחוץ? עכשיו, everyone's looking for groups to learn in the yeshiva. There's a lot of buildings, a lot of seats. People want to sit with certain rabbis. לישיבה הגדולה בעולם בלייקווד, ניו ג'רזי, אנחנו מגיעים בפתיחת זמן חורף. כמו אוניברסיטה בתחילת הסמסטר. קרוב ל-7,000 בחורים ואבריחים לומדים כאן תורה מבוקר עד ערב. את הנשואים האישה מפרנסת, וזה המודל שהכי מזכיר, כמעט אחד לאחד, את עולם הישיבות אצלנו בישראל. איך אפשר להיות אברך? מי משלם? The yeshiva gives a stipend to everyone. They pay people to learn, and then the wives have, some of them, you know, they watch the children, and then they have small businesses on the side. I think that in America, the economy is better, so it's like, it's easier. So even a little bit of money is enough to survive. כשאני מנסה להשוות בין ישראל לארצות הברית, הישיבות בישראל מסתכלות עליכם, או שאתם אלה שפוזלים למודל הישראלי? רוב התלמידים שבישיבות כמו לייקווד, היו שנה או שנה וחצי בארץ. אז הם מכירים את הארץ, מכירים את הישיבות, מכירים את הגדולים. רוב מהאברכים בארץ אף פעם לא היו פה. יש הרבה יותר תלמידים מלייקווד שהולכים לארץ, מתלמידים מארץ, כשמגיעים לארצות הברית. אז במה המודל של האבריחיות האמריקאית שונה מהמודל הישראלי? זה יותר קל לצאת לעבוד, אין הבעיה של הצבא. אברך שרוצה לצאת לעבודה, אין עיכול לזה. הזמן בישיבה פה, the average is 6 years. רוב של התלמידים כשיוצאים מהישיבה עובדים. כולם עובדים. יאיר, אנחנו עכשיו יוצאים מהישיבה הגדולה בעולם, ורוב הישראלים לא שמעו עליה. העולם החרדי בישראל פוזל בכלל המקום הזה, או שהוא מכתיב את הקו גם לחרדים אמריקאים? הוא לא מכתיב את הקו, אבל הוא רואה את עצמו כעליון על המקום הזה. על המקום הזה בכלל, על עולם התורה של ארצות הברית. יודעים שהמקום הזה הוא מקום מאוד חשוב בעולם התורה, המקום הזה הוא שואב, הוא מגיע גם כן מעולם הישיבות הליטאי. אבל כמציון תצא תורה בסוף. בסופו של דבר כן. לא יודעים למשל מי עומד כאן בראש הישיבות. החוסר היכרות של הישראלים כלפי האמריקאים הרבה יותר בולט מאשר בכיוון ההפוך. השאלה אם אני מגזים שאני אומר, יכול להיות שלא רק שהישראלים לא לומדים מהאמריקאים לצאת לעבוד, אלא במובן מסוים, החרדים האמריקאים קצת מעתיקים את המודל הישראלי של האברכיות, של ההימנעות מהעבודה, של ההתמסרות לתורה. שזה, אין שום ספק שזה דבר יחסית חדש של, לא יודע, 20 שנה האחרונות, שאתה רואה שבסופו של דבר, האידיאל הזה של חברת הלומדים, הוא עתק בסופו של דבר, ייבאו אותו בסופו של דבר גם לכאן.